אבל סמן לי 10 דקות. בסדר, בבקשה. בקוראן יש מוטיבים חוזרים לכל אורך הקוראן, מאות פעמים. מהם המוטיבים החוזרים? אחד, אחדותו של האל. יש אללה אחד ויחיד, כל יודע וכל יכול, ואין בלתו. השהדה, כן, שהיא למעשה הדוגמה, העיקר האמונה המוסלמי, כן, שמי שאומר את השהדה נקרא מוסלמי, כן, זה חיקוי של של מושג בתורה של על אחדותו של האל. השהדה זה לא אילה, לא, אני חוזר, לא אילה אילה אללה ומוחמד רסול אללה. אין אלוהים, אין אלוהה מלבד אללה, ומוחמד הוא שליחו. המושג אין אלוהה מלבד אללה, כן, זה מושג תנכי. אין אלוהים מלבדו, אין אלוהים אלא יהוה, השם המפורש, שמע ישראל, אדוני אלוהינו אדוני אחד. המונותאיזם, האמונה באל אחד, מהווה מוטיב מרכזי בקוראן. ואת זה הוא שמע את זה רק אצל רב יהודי. הקוראן מתנגד נחרצות לשילוש הנוצרי. אז חוקרים שאלו את עצמם, איך מצד אחד הוא מאמץ את האבנגליון, את הברית החדשה, ומאידך הוא דוחה את אמונת השילוש. הם הסיקו מכך שהכומר שלימד את מוחמד, כפי שאמרתי לפני כן, בחיג'אז באותה תקופה היו הרבה זרמים נוצריים. אז הם, החוקרים הסיקו מכך שהכומר או הנוצרי שלימד את מוחמד בא מזרם מסוים בנצרות, הזרם הנסטוריאני, על שם נסטוריאנוס, שהוא היה כומר שהתנגד לשילוש. לכן מוחמד מתנגד לשילוש. זה המוטיב החוזר שבקוראן. מוטיב שלישי חוזר בקוראן, ההתנגדות למה שנקרא שיתוף. הוא מתנגד שישתפו לאללה עוד אלוהויות אחרות. למרות שהוא מצטט את האלוהויות ששלטו במכה, אבל הוא אומר זה בהשפעת השטן. אני מצטער שהזכרתי אותם. השטן בלבל אותי. יש רק אללה. אסור לשתף אל נוסף מבלבדי אללה. המוטיב הרביעי הוא העולם הבא. את המושג הזה, העולם הבא, הוא שמע הן אצל הרבנים והן אצל הכמרים. הערבים המקומיים, האליליים, הפגניסטים, האנימיסטים, צחקו לו בפנים, למוחמד.
אמרו לו, מוחמד, אתה הולך לשמוע את הקשקושים ואת האגדות ואת הסיפורים של אצל היהודים ואצל הנוצרים, ואתה חוזר אלינו כמו טוקי, ואתה מספר לנו אותם כאילו זה חידוש גדול ממך, כאילו לא שמענו את זה מהם, ואנחנו מאסנו בתעמולה שלהם. אנחנו לא רוצים את זה. אנחנו רוצים לשמר את האמונה של אבותינו. עזוב אותנו בשקט. תפסיק לפמפם לנו במוח את כל מה שאתה שומע אצל היהודים ואצל הנוצרים. אנחנו לא מאמינים בעולם הבא שלך. מוטיב חמישי, שאין ספק שגם מקורו מהיהודים ומהנוצרים, הוא תחיית המתים. האמונה בתחיית המתים היא מרכזית בתיאולוגיה של הקוראן, בדיוק כמו שהיא מרכזית בתלמוד ובברית החדשה. ואני מדייק, בתלמוד ובברית החדשה. מפני שהאמונה בתחיית המתים בתנ"ך זניחה ביותר, מאוחרת מאוד, וספק אם בכלל לא מדובר במשל ולא במשהו אמיתי. כל החזון של יחזקאל על עצמות היבשות מדבר על תחיית של העם ולא על תחיית המתים הממשית. רק בספר דניאל רואים איזה רמז של תחיית המתים ממש. זאת אומרת שאותו יהודי שלימד את מוחמד האמין בתחיית המתים, האמין בקדושתו של ספר דניאל, ספר שהיה במחלוקת בימי בית שני. הצדוקים לא קיבלו את ספר דניאל. לדוגמה. ותראו את הפלא. ספר דניאל משתמש בביטוי איש חמודות. השורש של המילה חמודות זה חמד. זה שמו של מוחמד. זאת אומרת שייתכן מאוד שמוחמד זה לא היה שמו האמיתי, אלא כינוי. כינוי שהוא תרגם את זה לערבית. מילה, מן המילה העברית, איש חמודות. מחמוד, חמד, אחמד, מוחמד. האמונה בעולם הבא אינה קיימת גם בתנ"ך. זו אמונה פרושית תלמודית. הצדוקים התנגדו, הזרם הצדוקי בימי בית שני, התנגד לאמונה בעולם הבא. המושג הזה בא למוחמד מיהודי רבני פרושי תלמודיסט. אנחנו כבר מתחילים לזהות מי השפיע על מוחמד. והדבר האחרון, האמונה במלאכים. הקוראן מאמין במלאכים, בהשפעתם, ככוחותיו של הבורא, של אללה, עלי אדמות. וגם זה בא מן היהדות ומן הנצרות.